שלום לצוות הנוודים הקבוע. ברוך השם, פריצה היסטורית, פריצת דרך חשובה לצ'אד, מדינה מוסלמית ענקית שגובלת בלוב ובסודן. זה חלק מהמהפכה שאנחנו עושים בעולם הערבי והמוסלמי. הבטחתי לכם שזה יהיה, יהיו שם בשורות גדולות. ואני יכול להגיד לכם שני דברים. אחד, זה מאוד מטריד ואפילו מעלה זעם אצל איראן ואצל הפלסטינים שהם מנסים למנוע זאת, הם לא הצליחו. ושנית, יהיו עוד. תבואו. איזה טווח זמן? קצת סבלנות, אבל לא הרבה. מה שאני יכול להגיד לכם זה שאני הולך לשם ואני אשיב לכם בשיבה מצ'אד. תודה רבה לכם.